שמי יואב שמחוני, ואני בן 75 וחצי. אני מנסה להיזכר את ימי הזיכרון בילדותי וגם בבגרותי. אני נולדתי בקיבוץ אל יוסף. קיבוץ אל יוסף קרוי על שמו של יוסף טרומפלדור, שנפל ב-1920 בהגינו על תל חי. ואנחנו בקיבוץ מילדות תמיד העלינו את זכרו בי"א באדר, היום שבו הוא נפל. ולכן הנושא של זיכרון ברמה של קיבוץ וברמה לאומית, הוא כבר ספגנו אותו מילדות. יותר מאוחר, ביותי בן 12, היום הזיכרון הפך עבורי למשהו לגמרי אישי. אבי, אסף שמחוני, מפקד פיקוד דרום במבצע קדש, נפל ביום האחרון של המלחמה, וזו הייתה טרגדיה נוראה עבורי. ומאז ועד עכשיו, יש לנו בעצם שלושה ימי זיכרון. אחד, י"א באדר, השני, היום שבו אבא נפל, והשלישי, יום הזיכרון הכללי לחללי צה"ל, שהוחל עכשיו, כלומר באפריל בדרך כלל. ויותר מאוחר נוסף עוד יום זיכרון אישי, אחי, במלחמת ההתשה, ממש ביום האחרון של 1968, 31 לדצמבר, נפל באזור רס אודר בחצי סיני. הנושא של יום הזיכרון, לכן הוא מקבל ממשות מאוד גדולה למישהו שהוא חווה את זה באופן אישי ולא רק ברמה הלאומית, דרך הטקסים שמשודרים או שמשתתפים בהם הרבה מאוד אנשים. אבל המשמעות שלו עבור המשפחה השכולה, הוא גם מקבל משמעות שמשתנה על פני זמן. מדוע? מכיוון שבתחילת המדינה, בקום המדינה, כשהיינו ילדים, בעצם מבחינתנו, יום הזיכרון הוא היה בעצם משהו שאפשר להגדיר אותו כשיא המיזוג בין השאיפות האישיות של כל אחד לבין השאיפות הלאומיות של המדינה הצעירה הזאת, מדינת ישראל. יותר מאוחר הדבר הזה הלך והתקהה. מדוע? מכיוון שפתאום הסתבר לנו שבגרנו, שאנחנו בעצם מיעוט קטן, שנושא על גבו את גורלה וביטחונה של מדינת ישראל. ומדינת ישראל בדרך כלל לא ממש גמלה למשפחות השכולות, חוץ מאשר כבוד ואהבה, אבל הערך של הגנת המולדת הוא קיבל משמעות אחרת. אבל מאחר וזה משהו לגמרי לגמרי אישי, כל משפחה שכולה נושאת בקרבה את המשמעות של יום הזיכרון בצורה ממש שונה לגמרי. אני אף פעם לא שאפתי להעביר את המשמעות של יום הזיכרון כיום אבל משפחתי. ככה גם נהגו סבא וסבתא שלי, ההורים של אבא שלי, וגם יתר המשפחה. מכיוון שאחרת המשפחה הזאת הייתה יכולה לחיות באבל שלא נגמר אף פעם, ומי ששם לב בימי זיכרון הוא רואה שיש משפחות שעולות כמעט כל שבוע על הקבר של הבן או הבת שנפלו, או האבא או האח. זה לא משהו שהוא לרוחי, מכיוון שזה משנה את כל אורך החיים של החבר'ה הצעירים, ואנחנו רוצים שהם יחיו בצורה הכי נורמלית שאפשר. ולכן כמובן שאני מזכיר את זה ומספר על ההיסטוריה של המשפחה, אבל אני לא מספר על זה מתוך נקודת מוצא של איזשהו אלמנט של טרגדיה אישית שיכול להקרין בצורה שלילית על הילדים שלי ועל הנכדים שלי. ואנחנו ממשיכים את זה בצורה כזאת.